就早跑回来嘛来，breakfast กันเนอะ有些地方是去做了，啊那太阳是，也是我们过年来，啊个对啷个。בעצם היא קיבלה. מסכנה, היא קיבלה, אני לא יודעת אם היא יכולה להמשיך. תמשיכי, בסדר. כן? עכשיו, היא קיבלה בעצם. פחדתי שהיד שלה. כל הגוף. נפליים כל הגוף. היא קודם נכנסה בזה, ואז נפלה. הבנתי? היא נפלה פה. היינו בצפון. כן, שהייתי בהיריון. או, 3 שנים. הבנים לפניכם, 5 שנים, כבר 5. איזה מהר. הייתי חודש 9. יש לי תמונה שאת גרה לי. ואני חשבתי 3. כן, עוד מעט בתמיד. ואני שמתי את לורן על עגלה של תינוק בן שנה. לא מרגישים. ופריס כאילו מסתכלו עליו. לא, חכי, הולך להיות יותר. מעולה, תקשיבי, 33, אבל מעולה, זה מתאים לנו לתלם. מה יקר עכשיו? אנה, מי המדריכה? אורלי? לא, אליס. יאללה מדריכה. לא, מי שראשונה שם. איפה חמיצר? חמיצר! חנה באה עם החוק לקופת. לא, באים תקיר. כמה מדרגות? Удивляет это такое. Это не высокое, а что, очень удачно. Люди, многие там, как они бывают, חמיצר, מה קורה?
מה? Здесь вот эта брусчатка, מה 60? набьет вниз. מיוחד בסרט. Вот это точнее. לא, אולי אני כל אחד המסורת שלו. А тоньше подошва, я набью себе подошву. Поэтому я делаю муфты. לפי החישוב שלי, אני חושבת יצא לי 32. לא, עם מצב. לא? יותר? לא, 40. אם אני אוציא זה ישר יעבור לכאן. למה? את לא חייבת. אנחנו גם פה, כן, בשעות הערב. חסר גם פה, שתנוח. לא, האמת ששאלתי כאלה מוזר. תמר אוהבת ציון, אז זה אוהב אותי, לא אם שזה בא עם חמים, אני הבאתי גבוהים, שאלתי עוד יותר. חברים, בואו נלך לדברים. רציתי בהתחלה ג'ינס, ואז קראתי מזג האוויר, אמרו עדיף הפרירי, אז אני... אני אוהבת פעם שעברה הוא הורידו אותנו פה על הצד ככה צריך ככה. כמה מספרים קיבלת כמו יין? כלום ושום דבר, יבש. כלום יבש. תגידי לה 777. נביא אבל שעות נוספות. שבועיים. רציתי כפרה רק בין היה לא מפריע. לא מפריע.
לא יודעת מחולקת, אז שזה מפרגן כל הזמן. לא, אפשר עם זה עגלה של חינוך. תשאלי אותה כמה זמן להיות פה. מתי הם צריכים להיות פה? 20 דקות. 20 דקות. סוניה! كتر من خلاص نزلنا 20 דקות. نقعد بقى تجي نتسمع طيب كتر من الدول كتر سون كون طبعا טוב, אז שדרות, עכשיו הבנתי ישירות משדרות, ביום כיף בירושלים. ומה אתם הולכים לעשות אחר כך, כאילו? לא, אתם רוצים כזה קצת להיכנס, לא תהיו אותי? לא, כולם שומעים אותך, שומעים. לא כולם שומעים אותי, תיארתי לעצמי. אני עושים מה שאני לא אוהב לעשות, אבל אני ברירה. עכשיו יותר טוב? כן. תסדר את השיער, כן. קצת, אווה, איפה את? אווה. אווה לא פה. אוקיי, אנשי שדרות. קודם כל עכשיו יש לכם שקט יחסית. אמרתי יחסית, אבל שקט כזה יחסית. אתה מצלם. אז ברוכים הבאים למנהרות הכותל. ברוכים הבאים לירושלים של מטה. יש ירושלים, במובן הפשוט של המילה, יש ירושלים של מטה, מה שמתחת לפני השטח, ויש ירושלים של מעלה, מה שאנחנו כולנו רואים, בלי להתאמץ, בלי ללכת ולקנות כרטיס או להירשם לאיזה סיור. אז ירושלים של מטה למעשה זה מה שבעיקר מייחד את ירושלים, וירושלים בעיקר גאה בירושלים של מטה בהיסטוריה שלה, היסטוריה למעשה בת 3,700 שנה, שמתחילה אי שם בתקופת האבות עם אברהם אבינו שמגיע ממש פה מהר המוריה לעקוד את בנו יצחק. אנחנו מכירים את הסיפור הזה, נגמר טוב. 600 שנה אחרי זה מגיע לכאן דוד המלך. רגע, דבר ראשון שכחתי להגיד, אני שוקי, אנחנו נבלה בערך שעה, שעה ורבע במנהרות. אני אשמח שתשאלו שם. אמרו 20 דקות. רוצים לעשות את זה ב10 דקות? לא, איפה מתה? לא עולים. אין בעיה, מה שצריך. לא, למה אמרו 20 דקות? 40 דקות.
תוריד ל-40. אנחנו יכולים לעשות את זה בוויש, ואנחנו יכולים לעשות את זה... מה שהכי... שימו לב כזה דבר, עושים קצר, בסדר לחתוך, אבל חבל. בוא, אני אביא את זה, בוא. קצת תרגישו את כל החפירות, את כל החפירות. החפירות זה מוריס. חפירות זה מוריס. רגע, מי שגבוה מה עושה? ויקטור. בום, זה שמאל. באמת? תיזהרו חברים. כולם פה בגיל קצת קשוח, אז תיזהרו. שילת מאחורה. איזה השקעה, איזה השקעה. דווקא אתה נכון היא לקחה. אני נואב טילולים. איזה יפה, איזה מושקע. זה תלול. מוריס. המלוקים לפני 800 שנה, עוד פעם, מוסלמים שבאים בתקופה שלהם מאופיינת בבנייה לעמוד. אני לא רוצה ככה להתעכב הרבה, אמרתי שאין לכם הרבה זמן, אני רק אספר לכם על האבן ההיא, שכתוב עליה פרונטזיס 10. מה זה אומר? הליגיון העשירי הרומאי. אנחנו יודעים מספרי ההיסטוריה שהליגיון העשירי הרומאי השתתף בחורבן הבית השני. זה טוב מאוד. מעלים למטה, בבקשה. איזה צבע? אני רוצה להמשיך איתנו. 이거 도청아 우리는 זה פשוט הכותל המערבי, הכותל שאנחנו מכירים איפה שהחברים שלכם נמצאים עכשיו, זה ממש בכיוון ההוא, קצת מעלינו, שם חוות הכותל, חוות התפילה. זה פשוט ההמשך, אמרתי לכם שבשנת 67 מתחילים פה חפירות, חפירות הכותל, אז למעשה חופרים כל אורכו של הכותל, הכותל הוא סך הכל באורך של 488 מטר. מה שאנחנו מכירים זה חוות התפילה, שימו לב, מגיע ל4 מטר. כך שסך הכל הנתונים האלה, מתרגלים אותם, עושים את זה חשבון פשוט, אנחנו מגיעים לאבן במשקל של 560 טון. חשבתי שיגיד קילו, טון. היגיון. 560 טון, אלופה. 560 טון ככה, אנחנו ש... 아버님 뱀 자스 템파 기술실라야 너희편서에 많이 제방 가 때문에 다 먹었대?
איפה היית? פה. עכשיו יותר טוב. גיבוי יותר טוב. אני דוחקת. בואי. הנה, ראיתי רצפות כזה. לא, אז אני מתחיל כזה, וגם נקודה שאולי הנקודה הכי חשובה בסיור, ומישהו שאני מזכיר את זה השנייה, שימו לב, אנחנו נמצאים בנקודה שממש הכי קרובה לאבן השנייה, למעשה לגודש הקודשים, 97 מטר בנקודה הזאת ממש המחים, נמצאת אבן השנייה, אפשרה קודש הקודשים. לפני שנגיד כמה מילים על קודש הקודשים, וגם רוצה שככה תנסו להציץ למטה ולראות את הבסיס של הכותל, איזה גובה, תבינו מאיפה הוא התחיל, הוא הגיע לגובה של 60 מטר, הכותל, והקרוב ועוד פעם, אני רוצה שנראות לכם, אתם זוכרים את ה... Tao lên cái các ba chữ không để bố cũng mà chỉ để lần này sao con mà bảo thì thật sự Hänge ka kan to je okey. ok mình tôi ở nó buồn tao bỏ vào đi cho này ok đấy tại ô mình tiêu nó là cái gì đấy có tôi xong có chịu hay tem bảo nuôi tem bảo nuôi ngon gọi vô thì đấy em ơi cái bằng cái thon này trở lại ôi
יאללה צלמים, תתקדמו. טוב. לא, לא ראיתי קצת, אפילו קצת אותי? ככה נשאר, כן. וואלה, עד כדי כך. לא קשור חלול, אנחנו נמצאים 2000 שנה אחורה. אתה יודע מה חשבתי למטה? את יודעת מה? ישבנו שם, כן. תשמע אותי. אני חושבת בראש מה זה באמת היה חיה, באמת זה לא שסתם לא ככה, ואתם עושים על זה כסף, זה שרידים, יש, הכל מוכח. מספיק, אני לא מסתכל על אוקיי. אמר יש פה ויש חגית. חגית, אני אחר כך אתפוס לך להסביר לך שאין מצב שמישהו הציג. Ibabangé. Sang dam khan sawai. Salan. Sumomogi. Utana ding lai. Betul betul.
שימו לב שאנחנו עוברים בין שני הספקים, כל שני הספקים האלה למעשה מחוברים, חצבו את כל המגבלה הזאת. מה שאנחנו יכולים עוד לראות למי שמצלם, זה את האבנים האלה, שלמעשה זה האבנים שמכסות על התעלה. לפני שמישהו שם את האבנים האלה בתקופה הרומית, זה היה פשוט חשוף לשמיים. ואיפה שאנחנו הולכים עכשיו, כמובן, זה אומר מים. רגע, מה עולים? לא. כאילו, כולכם מתועדים לרשת. כן, אני מה זה סכנה לשמוע מה אתה חושב? מה? נפל? את האמת, לא, נו, בלי סטארבט. אני צוללן. לא מרגש אותך? את רוצה להגיד לי שלא? מה זה? אתה מביא את זה לטלפון? אתה מביא לטלפון? לא, במחשב. במחשב. איזה יופי, מחשב. וגם אפשר טלפון. כן, יש. אני מציל את זה. לא, אז כל... בוריס, תני לאן? בוא, נעשה, נרשום. וואי, נכון.
זה כביש חד סטרי, אז הוא צריך לעשות את הסיבוב. Oh my god. Oh my god, Daniel. אבא, זאת אסתי. מה, הוא תבוא לפניי, חוצפן הזה.
חבל שכולם יודעים לאן ללכת. זה התעללות, מחר אנחנו לא נצליח לעמוד על הרגליים. וואי, אני עובדת במטבח. גם מדע. לא ליישר להדליק סיגריה. להסדיר נשימות, לקרוא. לא, אנחנו כבר כמה דקות, 10 דקות. הנשימה לא סדירה. וואי. hả kita tarik kedua-kedua tarik